מצאת? טוב, בסייעתא דשמיא אנחנו היום, אם ירצה השם, לומדים את דף פה. למדנו במשנה דיו כדי לכתוב עליו שתי אותיות. זה השיעור של כמות דיו שצריך להוציא. אומרת הגמרא תנא, שתי אותיות בדיו, שתי אותיות בקולמוס, שתי אותיות בקלמרין. כלומר, השיעור של שתי אותיות זה לא רק בכמות של הדיו, אלא גם בקולמוס. גם אם יש לו קולמוס חד פעמי, שהוא עומד להיגמר החוד שלו, עומד להיגמר, ויש בו שיעור שיוכל לכתוב בו שתי אותיות, זה השיעור של הקולמוס להתחייב להוצאה. קולמוס זה דבר עמיד הרבה יותר, אפשר לכתוב בקולמוס אלפי אותיות, אבל על כל פנים, אם הוא נמצא לקראת הסוף שלו, אם יש בו אפשרות לכתוב שתי אותיות, זה השיעור של הוצאה. דיו יבש, כמובן. מה? דיו יבש. לא, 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 לא דיו יבש. מה זה דיו יבש? בקולמוס, אני לא קורא קולמוס, בשתי דקות הוא מתייבש. זה סתם הוא שואל פרקטית, איך אני לוקח אותו, איך אני מוציא אותו, זה לא קשור עכשיו ל... אין החינם. אם אתה, רק אם אתה מוציא אותו כשהוא לך, אתה צריך להוציא אותו בתוך איזה כלי, אז הכלי יחייב אותו. אז הוא מחפש איך תמצא. אבל זה לא, זה רק לגבי הצורה הטכנית, איך הוא מוציא אותו. אבל לא מצד שיש חיוב להוציא דיו יבש ולא דיו לח. זה לא משנה. חייב בכל מקרה. הבנת? אבל זה לגבי הדיו, לא לגבי הקולמוס. הקולמוס זה הקנה שכותבים איתו. הקולמוס, השיעור שלו גם כן אם יכול לכתוב בו שתי אותיות. הוא הדין קלמרין. קלמרין זה כנראה סוג של קולמוס אחר. לא, קלמרין זה הכסת. זה הבסיס שבתוכו הוא שם את ה... שהוא שם בתוכו את הדיו. באי רבה. אומרת הגמרא, שאל רבה, אות אחת בדיו, אות אחת בקולמוס, אות אחת בקלמרין, מהו? אם יש בו כדי שיעור לקחת, יש לו שיעור דיו לאות אחת, וקולמוס לאות אחת, וקלמרין לאות אחת. מה יהיה הדין? יהיה חייב או לא? זאת אומרת, האם זה מצטרף בסופו של דבר או לא? כיוון שבסופו של דבר יש לו פה אפשרות לכתוב שלוש אותיות, כביכול, אבל... אבל זה לא שלוש אותיות, כי יש לו דיו רק לאות אחת, ויש לו קלמרין לאות אחת, זאת אומרת, האם אני מצרף, האם אני אומר כיוון שבסופו של דבר, שלושת הדברים האלה משמשים לי לכתיבה, אז ויש לי פה אפשרות לכתוב באמצעותן שלוש אותיות, אות ואות ואות, זה מחייב, או נאמר לא, כיוון שלמייסה אני לא יכול לכתוב כרגע שתי אותיות, אז אני לא אתחייב על זה. זה הספק של רבה. אומרת הגמרא תיקו. אמר רבה, הוציא שתי אותיות, הוא כתבן כשהוא מהלך. אם הוציא דיו כדי לכתוב שתי אותיות, ותוך כדי שהוא הולך, הוא כתב אותם. זאת אומרת, מה אומר רש"י? שהוא בעצם לא עמד. הוא לא, בדרך כלל כשאדם מטלטל, צריך או להניח, או לעמוד, לפוש. לא לכתף, כמו שלמדנו למעלה, אלא לפוש. זאת אומרת שהעמידה שלו היא נחשבת כמו הנחה. פה הוא הלך וכתב אותם תוך כדי. אז אני לא מדבר עכשיו על מלאכת כותב, אני מדבר על הוצאה. כיוון שהוא הניח את זה בעצם על הקיר, או על איפה שהוא כתב את זה, האם אני מחייב משום זה כאילו זה הנחה או לא? אז הוא אומר חייב, למה כתיבתן זוהי הנחתן? זה שהוא כתב את זה, זה נחשב כמו הנחה. אמר רבה, הוציא אות אחת וכתבה. אם הוציא דיו לכתיבת אות אחת וכתב אותה, וחזר והוציא אות אחת וכתבה, פטור. אז הוא יהיה פטור על זה. למה? מה הייתה אמה? בעידנה דאפיק לבטרייתא חסר לאלה שיורד כמה הייתה, כשהוא הוציא את, את האות השנייה, הראשונה כבר לא נחשבת. למה? כי היא כבר התייבשה, זה דבר שאי אפשר להוציא אותו. הרי אחרי שאדם כותב עם הדיו, די נגמר, הדיו מתייבש, והוא אויס דיו. אתם יודעים מה זה אויס דיו? כבר לא דיו. הוא עכשיו דבר כתוב. דיו זה דבר שאפשר להשתמש בו. יבש, נו, אבל כל דבר שיבש הוא שיעור שאפשר להתייחס אליו. זה כשהוא יבש בתור דיו, שאתה יכול להתיך אותו, אבל אם אתה כבר כתבת אותו, אתה יכול עכשיו לקחת ספר תורה
לגרד את האותיות ולעשות דיו? מה הבעיה דיו? ושפוך עליו חומץ, יהיה תרים. אתה נולדת אתמול, התעסקת בסופות? אז מה? דיו כתוב ואפשר לשפוך עליו... אלא אם כן הוא נספג, בסדר. על זה אנחנו מדברים. לא מדבר איתך עכשיו על אחד ששופך דיו בכמויות. יש כלב שהוא לא סופג. הבנתי, אז אני אומר, אני לא מדבר על זה, אני מדבר על דיו שנספג, דיו שנספג נגמר, אין מה לעשות, אבל דיו יבש, כשהוא חי, תפוך עליו קצת חומץ ויהיה הפוך להיות לך דיו, זה שונה, נכון? אומרת הגמרא, ואמר רבה, הוציא חצי גרוגרת, אם הוא הוציא חצי תאנה, ואחת, והיא ניחה, הניח אותה ברשות הרבים, וחזר והוציא חצי גרוגרת אחת והיא ניחה, ראשונה נעשה כמי שקלטה כלב או שנשרפה הוא פטור, כן? זאת אומרת הראשונה נגמר המעשה של עכשיו מוציא את השנייה, זה לא מצטרף להתחייב. שואלת הגמרא, והמאי המנחה הרי היא מונחת, אז אם הוציא חצי והוציא עוד חצי, אם זה יהיה בעלם אחד שהוא יתחייב? אומרת הגמרא, אחי כמה, ואם קדם והגביה הראשונה קודם הנחת השנייה, כשהוא בא להניח את השנייה הוא הרים לפני כן את הראשונה, אז אין לו עדיין שיעור אחד מונח. קודם הנחת השנייה, נסה ראשונה כמי שנקלטה או שנשרפה, הוא פטור. טוב, מובן. אומרת הגמרא והאמרה, והוציא חצי גרוגרת והיא ניחה. וחזר והוציא חצי גרוגרת. הוא הוציא חצי, הניח אותה. חזר והוציא חצי גרוגרת והעבירה דרך העלייה. במקום להוציא מרשות האחיד לרשות הרבים, הוא העביר את זה דרך מקום פטור. שאין על זה חיוב, חייב. אז הוא יהיה חייב על כל פנים. שואלת הגמרא והאמרה, למה? הלא נח, הרי אם הוא מעביר את זה דרך מקום פטור, אז אם כן, הוא לא נח ברשות הרבים. אומרת הגמרא, לא, כגון שהעבירה תוך שלושה. הוא העביר את השנייה תוך שלושה טפחים. אז נכון שהוא לא הוציא אותה בדרך של הוצאה רגילה, אבל כיוון שעל כל פנים אני מחשיב אותה כמונחת, תכף הגמרא תתחיל לפלפל בזה אם זה נחשב לי או לא, אז אני מחייב אותו. שואלת הגמרא והאמרה, ותוך שלושה לרבנן, צריך הנחה על גבי משהו. זאת אומרת, זה שזה נמצא תוך שלושה טפחים, למרות שבעלמא אני אומר שיש דין של לבוד. פה לא מועיל לי כדי לחייב. אני צריך שזה יהיה מונח על גבי משהו. אז אם כן, הראשונה הוא הניח אותה, השנייה הוא כאילו לא הניח אותה. אז תכלס, אין לי שיעור של הנחה. אומרת הגמרא, לא קשיא. כאן בזורק, כאן במעביר. מה שרבא אומר, שאם הוא מעביר אותה תוך שלושה, צריכה שהיא תנוח על גבי משהו כשהוא זורק אותה. בזורק אנחנו מחמירים יותר, כי זה לא הוצאה כדרך. זה לא כל כך הוצאה כדרך. אבל במעביר, שהוא לוקח אותה ומעביר אותה, אפילו אם הוא מעביר אותה בתוך שלושה טפחים קרוב לקרקע, אז גם כן אני מחשיב את זה כקלוטה, כמי שהונחה דמי, ואני לא אומר שצריך שיניח אותה על גבי משהו. ולכן פה, כשבסופו של דבר הוא הוציא חצי, ואז הוא צירף עוד חצי ו... והוא מצרף אותו אליו, מניח אותו שם, אז למרות שבעצם החצי השני הוא לא מוציא אותו בצורת הוצאה קלאסית, הוא יתחייב על זה. מה הסברה של רבא בזה? למה שהוא יתחייב? הרי בסופו של דבר את החצי השני הוא לא הוציא כדרך, נכון? נכון או לא? כי אם יש הסברה היא בעלם אחד היה גרוגרת. מה? בעלם אחד יש גרוגרת. כן, אבל רק חצי ממנה יצא כמו שצריך. אבל החצי שלי יצא כמו שצריך. הבנתי, אבל הוא לא הוציא אותו כדרך. הוא מסביר כאן שהכוונה זה לא דרך מקום פטור. הוא מעביר את זה מעל אותה גרוגרת. הוא הוציא חצי, ואת החצי שלנו עכשיו הוא מעביר מעל החצי הזה. כאילו ביחד, הרי מה קיבלו בין שניהם? נו, אז מה זה קשור אם הוא מעביר אותו מעליו או לא? אם ביחד שעבר מעליו, אז כאילו חיבר אותו. שתי חצאים. כן, נכון, ככה רמב"ם מעמיד פה. הוציא חצי שיעור. והיא ניחו, וחזר והוציא חצי אחר והעבירו על הראשון בתוך שלושה, ככה רמב"ם מעמיד. חייב. למה? שהמעביר כמי שהניח על גבי משהו. זאת
אומרת, אז החידוש פה בעצם שהוא מתחייב על זה גם כשהוא לא הניח אותו. אם הוא יניח את החצי השני באיזשהו מקום, ודאי שהוא חייב. יש לי חצי ויש לי חצי, זה מצטרף אם זה נעשה באלם אחד. החידוש הוא שאפילו אם הוא העביר אותו מעליו. מה זה קשור אבל לחצי הראשון? עדיין זה לא כל כך מובן. מה זה קשור? למה אני צריך לחבר אותו? אני לא צריך לחבר, אם אני מוציא חצי לפה וחצי לפה, אני מתחייב? אמרנו למעלה שכן. מה? רק אם הוא הרים אותו לפניו. אבל אם הוצאתי חצי לפה וחצי לפה, אני מתחייב? אני מתחייב. למה צריך? לא כתוב את זה. חזר והוציא חצי גוגרת והניחה. אמנך, אמנך, שואת הגמר ואמר, אמנך. לא, כי אם אני מרים את השני לפני שאני מניח את הראשון, לפני שאני מניח את השני, לא היה אף פעם שיעור אחד מונח. אבל אם יש לי שיעור מונח, חצי פה וחצי פה, זה בסדר. מה? באיזה מקרה? זה נקרא אלם אחד, אם לא היה אלם אחד, אז ודאי שלא יהיה חייב. לא, אבל זה כתוב, ואמר רבה, הוציא חצי גורגת אחד והניחה. נו. וחזר הוציא חצי גורגת אחד והניחה. נו. נו. הראשונה נעשה כמי שקלטה. אז על זה הגמרא שואלת, ועמי? ועמי, אמנך? הרי היא מונחת, מה אכפת לי? אומרת הגמרא, לא, אחי כמר, אם קדם והגביה ראשונה קודם הנחת שנייה. רק אם הוא הגביה את הראשונה קודם שהוא הניח. אבל אם הוא יניח אחת פה ואחת פה, הוא מתחייב. הנה הרמב״ם אחרי זה, הוציא חצי שיעור וחזר והוציא חצי שיעור, באלם אחד, לרשות אחת, חייב. עצם זה שזה נמצא ברשות אחת. אז למה פה אני צריך שזה יהיה דרך, מה זה עוזר לי שהוא עביר אותו מעליה? מי אומר את זה? לא. מה? אני עדיין לא מבין. אני עדיין לא מבין. אם באמת לא צריך שיעביר אותו, לפי הרמב"ם צריך להעביר אותו מעליה, לא הבנתי מה זה הדבר הזה. לא, אני הבנתי שהוא מעביר את זה במקום שהוא כאילו לא מקום חיוב. מקום פטור. התחלה הגמרא אומרת דרך עלייה. אז אחרי הגמרא אומרת לא, שהוא העביר את זה בתוך שלושה טפחים. ואז קלוטה כמי שהונחה. ואז מה? קלוטה כמי שהונחה. במעביר זה קלוטה כמי שהונחה דמיה. עכשיו זה מובן. מה הרב היה קשה לו? לכתיבה הוא חייב, להביא דיו הוא פטור. איזה דיו אתה עכשיו? אנחנו מדברים על גוגרת, איזה דיו? אותו דבר, הוא יצא מביא דיו וכתב עוד אחד. נו. חזר ויביא עוד בלם אחד, ועוד אחד, וכתב. נו. על כתיבה הוא חייב. ועל הוצאה? הוצאה לא. למה לא? רק בגלל שהיא כבר, כי ההוא שהוא כתב אותה היא כבר לא נמצאת בעולם. כי האות הראשונה שהוא כתב, כאילו הדיו הזה לא נמצא בעולם. אבל אם אני מוציא חצי תאנה, ואז אני מוציא עוד חצי תאנה, אני חייב. אז מה הרב המחדש פה? אז מה הוא רוצה לומר? הוא בא לומר סתם הוא בא לומר לי חידוש שקלוטה כמישהו הונחה דמיה. זה החידוש שלו. קלוטה כמישהו אחד, אני לא צריך אותו שיגיד לי, אני יודע אותה. אלא מה, תאמר בחצי. חצי זה ככה וחצי זה ככה, אפילו שזה רק חצי זה נחשב. אם שלם קלוטה כמישהו אחד, אם כל השיעור קלוטה כמישהו אחד. לא, כי בנו צריך קודם שאם הוא מרים חצי, אז זה לא נחשב לו שיש לו שלם מונח. אבל בקלוטה זה נחשב שלם. אבל אם אתה עושה אותו מבין שבמה
מה? רגע, רגע, בוא נראה רגע. איפה תוספות? זה העבירה את הכל? הרב מפרש הרב רבנו פה, עדו הדין אפילו שלא דרך עליה. אם העבירה תוך שלושה על קרקע מצטרף, זה מסמוך דהלם, אחד חייב לי שתי רשות, אפילו רבי יוסף בא אלי רשות אחת, אבל עליה לא באי, ונקע דרך עליה, זה אפילו גבוה מן הקרקע ג' טפחים, חייב, כיוון דה ותוך ג' לחצי גרוגרת המונחת. אז על זה הוא מדבר, על השלוש סנטימטר האלה. דחוק, דחוק. דחוק. אבל מעניין שהרמב״ם למד ככה, מעניין. חזר הוציא חצי אחר והעבירו על הראשון בתוך שלושה חייב. זאת אומרת, הרמב״ם שהוא הביא דווקא אותו, שצריך יהיה דווקא עליה, לא כמו תוספות. אז מה, איך אתם מבינים את זה? כאילו החלק התחתון גורם מחשיב שהחלק העליון יהיה מונח עליו. אז אני מביא כאן בשם החתם סופר שאתה בדרך כלל אומר שכשיש משהו מפריד בין הקרקע לזז, כביכול הוא מפריד ולא גורם ללבות. כאן מכמה שזה מאותו סוג, אז הוא כן מחבר אותה. שאם היה כאן משהו אחר, לא הגרוגרת. איפה שמענו שמשהו מפריד? לא, גם כל דבר שהוא סמוך לקרקע, אז לכאורה הוא... איפה שמענו כזה דבר? מה, אני צריך שיהיה הלבות לקרקע, יהיה דווקא קרקע, ואם יש לי שם איזה חתיכת אבן, או איזה פלסטיק, או עץ, איפה שמענו את זה? קיצור, מסובך פה הדין הזה של רבא, אתם רואים? זה לא פשוט, אני לא יודע איך כל אחד מהראשונים למד, אבל טוב, אוקיי, נתקדם. תנו רבנן, הוציא פה שראשונה כאילו נשריפה. נעשה כמי שנשרפה, זה רק שהוא הגביע אותה. זה רק שהוא הגביע אותה. תנו רבנן, הוציא חצי גרוגרת. אם הוא הוציא חצי גרוגרת וחזר והוציא חצי גרוגרת בהלם אחד, כן? עוד פעם, הוציא חצי ואחרי זה הוציא חצי נוסף בהלם אחד חייב, ושתי הלמות פתור. אז זה בעצם מתחבר למה שלמדנו למעלה, שאם זה בהלם אחד הוא מתחייב. רבי יוסי אומר בהלם אחד הוא יהיה חייב רק אם זה לרשות אחת, אבל אם זה לשתי רשויות פטור. אם זה שתי רשויות שונות, אפילו ששניהם רשות הרבים, אומר רש"י, אבל זה לא אותו, לא אותו רחוב, פטור. כלומר, אני צריך שזה יהיה על כל פנים משהו שיצרף אותם. לא משהו דיני, משהו מציאותי. אמר רבה, והוא שיש חיוב חטאת ביניהם. מה זאת אומרת והוא שיש חיוב חטאת ביניהם? כלומר, שאם יהיו מופרדות על ידי רשות יחיד, שאם יוצאים מהרשות הרבים לרשות היחיד, שמפרידה ביניהם, אתה מבין? זאת אומרת, אני מוציא, נניח אני גר ברחוב, לא יודע מה, ברחוב צפת טבריה. אני מוציא חצי גרוגרת לרחוב טבריה, חצי גרוגרת לרחוב צפת. כן? אז אם יש רשות היחיד ביניהם שמפרידה, כלומר, שאם אדם יעביר מרחוב טבריה לבית שלי, מהבית של לרחוב צפת, אז הוא יהיה חייב חטאת על העברות האלה. אז זה נחשב הרשות המפרידה כרשות מפרידה. אבל אם יש קרמלית, למשל, הוצאתי חצי לרחוב טבריה מעל המדרגות הציבוריות, וחצי לרחוב צפת מעל המדרגות הציבוריות, ומה שמפריד ביניהם זה המדרגות הציבוריות, שזה נחשב כקרמלית, כיוון שאין הפרד ביניהם שגורם לחיוב חטאת, זה לא נחשב כהפרד רשויות מוחלט. אוקיי? זה אומר. והוא שיש חיוב חטאת ביניהם, אבל קרמלית לא. זה דעת רבה. אביי אמר אפילו קרמלית גם כן חוצצת, אבל פיסלה לא. פיסלה, אם זה סתם יהיה איזה חתיכת עץ ששוכב שם, שזה מוגדר כמקום פטור, לא מפריד. ורב אמר אפילו פיסלה, ואז הרב לטעמי דם, הרב הרשות שבת כרשות גיטין דמיה. מה זה כרשות גיטין דמיה? שגם בגט אני מוצא שאם יש פיסלה זה נחשב כמפסיק. כן? זאת אומרת,
הגמרא אומרת, אם בן אדם אמר לאשתו, אני משאיל לך את החצר שלי. או אישה אמרה לבעלה, אני משאילה לך את החצר שלי. והוא צריך לתת לה גט בחצרה. אז הוא השאילה את החצר שלו, שם שם הגט, היא זוכה בגט. חצרה קנתה לה, אם היא שאלה את זה. אבל אם יש לו באמצע החצר פיסטה, אומר לה, אני משאיל לך את החצר, רק את החצי אחד מושאל, השני לא. למה? כי הגמרא אומרת, חצר אחד אדם משאיל שתי חצרות לו. לא משאיל שתי מקומות. אז בקיצור רבה אומר שמה שהפיסלה, הגזע, העץ הזה, הוא נחשב כמפריד ברשויות. טוב, הלאה, כחול, כדי לכחול עין אחת, כחול זה סוג של איפור, כמו מה שהיום שמות אנשים, החומר השחור הזה, מסקרה, לא יודע איך קוראים לזה, רימל, לא יודע איך זה נקרא, אז החומר הזה, זה בזמנם הוא היה בצבע כחול כזה, והיו משתמשים בזה נשים לאיפור כדי להדגיש את העיניים שלהם, וגם היו אנשים שיש להם דלקות או משהו בעיניים, שמים שם איזשהו חומר בריאותי. זאת אומרת, הכחילה היא בשתי שימושים באה לנו, או לרפואה או לאיפור, ליופי. אז הגמרא אומרת, כחול כדי לכחול עין אחת. אומרת הגמרא, עין אחת הלא כחלה, לא עושים כחול לעין אחת. אמר אבונה שכן צנועות כוחלות עין אחת, היה להם טליבניות בזמנם שהיו עוטפות את עצמם רק עין אחת משאירות, אפילו לא שתי עיניים כמו שיש לנו היום. שואלת הגמרא מיתי ורבי שמעון אלעזר אומר כחול, אם לרפואה, אם זה בא לרפא כדי לכחול עין אחת, ואם לקשט בבית עיניים צריך שזה יהיה על שתי עיניים. אומרת הגמרא, תרגמה הלל ברד רבי שמואל בר נחמני כי תניה ההוא בעירניות. מה זה עירניות? אומר רש"י, בנות הכפרים אינן צריכות צניעות כל כך, ולכן הם היו כוחלות את שתי העיניים. אז הם צריך שיהיה כחול את שתי העיניים, אבל מי שהיו נמצאות כן במקומות שהיו צנועות, היו כוחלות עין אחת בלבד. דבק כדי ליתן בראש השפשף. אומרת הגמרא, תנא כדי ליתן בראש שפשף שבראש קנה של ציידים. אז רש"י אומר שזה היה מין מלכודת כזאת שהיו שמים עליה דבק, ציפורים היו באות עומדות על זה נדבקות, אז היו שמים שם דבק אפוקסי חזק כזה, שאתה יושב הציפור עומדת על זה, הופ, נדבקת שם, ככה היו צדים אותו. זפת וגופרית, למדנו במשנה שאם זה זפת או גופרית אז כמה השיעור שלהם כדי לעשות נקב. מה זה כדי לעשות נקב? זאת אומרת, אם יש כלי שיש בו נקב דק, אז שיהיה זפת כדי לסתום את הנקב הזה. אומרת הגמרא, תנא כדי לעשות נקב קטן. כלומר, לנקוב, לסתום נקב קטן. מספיק. חרסית כדי לעשות פיקור, אומרת הגמרא, למה דשיעורא דרבי יהודה נפיש? לכאורה זה נשמע שיעור גדול. מה זה קורקור? זה כמות עצומה. אומרת הגמרא, והכי מלא דשיעורא דרבנן נפיש. בדרך כלל אני יודע שרבנן הם השיעור שלהם יותר גדול, זאת אומרת, הם יותר מקילים. נתנן רבי יהודה אומר כדי ליטול ממנו מידת מנעל לקטן. אז אומרת הגמרא, לא לא לא, אמא כדי לסוד פטפוט קירה קטנה, לא קור אלא קירה. מה זה קירה? קירה שהיו מחממים. הקירה היא הייתה מקום שפיטת שתי קדרות, היה להם קירה יחסית גדולה, היה קירה קטנה. והפטפוט, אתם יודעים מה זה הפטפוט? זה ליד? לא, פטפוט זה החצובה, מה שאנחנו קוראים היום בעברית חצובה. יודע מה זה חצובה? חמדאוויד. לא יודע מה זה חצובה? חצובה שהקירה עומדת עליו? חצובה זה הברזלים שהסיר יושב עליהם. יש ברזלים כאלה, יש את הלהבה מלמטה, ויש ברזלים שנועדו להחזיק את הסיר אבל לא לחסום את האש. זה נקרא חצובה בעברית. לשון רבותינו זה נקרא פטפוט. למה פטפוט? זה מאפשר לקדרה לפטפט. הקדרה כשאתה מרתיח אותה מבעבעת זה נשמע פטפט. אז קוראים לזה פטפוט. אז כדי לסוד פטפוט של קירה קטנה, זה מספיק, כי הפטפוט הזה היו עושים אותו בזמנם, לא עושים אותו מברזל, כמו שיש לנו היום. היכולת של החרשים הזה הייתה מוגבלת. היו עושים אותו מאבן או מאיזה חמר, ולפעמים מהחום היה נוצר בו בקעים, אז היו ממלאים אותו בסיט כדי שלא יישבר, שיחזיק מעמד. אז על זה מדובר פה. טוב, נמשיך הלאה. אומרת הגמרא, תנו רבנן, המוציא שיער כדי לגבל בו את הטיפ. כשהיו רוצים לגבל טיפ, היו שמים קצת שיערות בפנים, זה היה מחזיק אותו. או שיערות או קש, תבן, נכון? איפה זה כתוב? פרשות. איזה פרשה? פרשת
מה כתוב? תבן לא ניתן לעם, ולבנים אומרים לנו, עשה. מה זה התבן הזה? אני ראיתי את זה בעיניי. קש. ראית את זה? יש בדרום, הייתי פעם אחת, סיפרתי לכם, הייתי באיזה יישוב. אצל הרב, שם זה כאלה גדולים. ככה היו עושים פעם. אני עשיתי את זה, הייתי ילד, עשיתי בלוקים. בלוקים. מאיטית וקש. כן. הם בונים ממש בתים, בתים שלמים. זה בודד מחום וקור. משהו. זה יפה. יש תבנית כזה, אתה שם שם טיט. טיט ומעורבב עם קש. קש. וגם סן, איך אומרים? חול. חול ביחד. הבום יוצא. יוצא כזה לתוך תבניות? מתוך תבניות יוצא ומתייבש בשמש. מוכנים. לא השתנה, העולם לא השתנה. בעניינים האלה לא השתנה העולם. קצת, מתקדמים טיפה, אבל לא מצאו איזה פטנטים. טוב, אז אומרת הגמרא, המוציא שיער כדי לגבל בו את הטיט. טיט, לעשות פי קור של צורפי זהב. צורפים של הזהב, היה להם כמין תנור כזה, שהיו מתיחים בו את הזהב. כן? זה, איך כתוב שם? מצרף לכסף, וקור לזהב ואיש לפי מהללו. מה זה מצרף לכסף וקור לזהב? כשהוא רוצים לקחת את הכסף, לנקות אותו מכל הסגסוגת שהייתה בתוכו, מרתיחים אותו באש. כשאתה מרתיח אותו באש, אז המתכת האחרת היא לא נמסה. זאת אומרת, כל מתכת יכולה להינמס, תלוי באיזה חום, אבל כל מתכת יכולה להינמס. אבל הטמפרטורה שממיסה את הכסף, או הטמפרטורה שממיסה את הזהב, והטמפרטורה שממיסה את המתכת, היא שונה. אז כשאתה מרתיח את הזהב, הוא נמס הרבה לפני שהמתכות האחרות שמעורבבות בו נמסות. ואז מה קורה? אתה מביא אותו לנקודת רתיחה של זהב, הזהב נמס ונשאר לך גושים. אתה יודע, הגושים האלה, תוציא אותם. זה לא קשור לזהב. אני פעם ראיתי, יש לי חבר שיש לו מפעל של כסף בגבעת שאול, נטפים קוראים להם. אז יש לו תנור שהוא מתיח שם את הכסף. הוא לוקח כל מיני חתיכות של כסף, זורק בפנים, יוצא לו נוזל כזה. אחרי שזה מתקרר, זה נהיה לו גושי כסף, אז כשהוא צריך הוא מתיח, עושה כל מיני דברים. זה פלא פלאות. אתה רואה, אתה, הוא זורק את המתכת, חום אימים. הוא אמר לי, זה תנור של 1,000 מעלות אולי. אבל כזה משהו קטן כזה. הוא זורק אותו, אתה אומר, פתאום בשניות, זה נהיה מים. זה לא מתעדה, רק אתה רואה אותו, קופץ, מרקד, ככה. ראית את הכסף, איך הוא נהיה? ואז הוא זורק קצת ברזל בשביל... לא, הוא לא מערבב, הוא לא מערבב. יש רק כאלה רמאים. לא, גם בשביל שהכסף יעמוד יותר, אתה יצאים אותו, כי הכסף היום הוא חלש. לא, הכסף הוא לא חלש. הזהב חלש. מה שחלש זה הזהב של ה-24 קראט. 24 קראט הוא זהב חלש. לכן רוב התכשיטים הם 14 קראט. כי הם יותר עמידים. זהב של 40 קראט, נגיד, הוא כמו פלסטלינה. הוא לא עומד. הוא לא מחזיק. אם אתה תזקק אותו, תצרף אותו, הוא כמו פלסטלינה. מה שנותן לו את הקשיחות שלו, זה התערובת של המתכות האחרות. אז 24 קראט הוא יותר טהור, לכן העלות שלו יותר גבוהה, אבל הוא פחות עמיד, יותר רך. 14 קראט, זה הקלאסי, זה הזהב הקלאסי. טוב. הלאה, אומרת הגמרא. סיד, אמרנו שאם זה סיד, אז השיעור שלו הוא כדי לסוד קטנה שבבנות. מה זה הקטנה שבבנות? מה זה קטנה שבבנות? פעם שהיו רוצים להשאיר שיער, אז היו מורחים סיד. הסיד היה אוכל את השערות. כי הסיד הוא שורף. אז היו שמים את זה, אוכל את השערות.
זהו, קצת מאדים את הפצח, לעשות את זה בעדינות, אחרת יעשו להם קביעות. אבל עושים להם את זה ככה. אז אומרת הגמרא, אמר רב יהודה אמר רב, בנות ישראל שהגיעו לפרקן ולא הגיעו לשנים. מה זה הגיעו לפרקן ולא הגיעו לשנים? כלומר, שהם הם התחילו כבר להביא שתי שערות, אבל הן מאוד קטנות. יש בנות צעירות כאלה. לא, יש להם הרבה שערות. אז בנות אני... מה? בזמננו ככה. אני ראיתי בקורה... פת חמש כבר יש לה גם זה, גם כל סימנים יש, הקטנה. כן, יש כאלה שמתבגרות מהר. יש כאלה שמתבגרות מהר, וגם יש אנשים שהגנים שלהם הם צעירים יותר. אז אם זה בנות עניים, תופלות אותן בסיד. הן מורחות סיד וככה משאירות את השיער שלהם. היום יש להם לייזר, אין להם בעיה. בנות עשירים תופלות אותן בסולת. היו לוקחים סולת והיו מורידים איתה. כנראה שגם הסולת היה לה יכולת להסיף. בנות מלאכים תופלות אותן בשמן המור. שמן המור זה השמן עם ריח טוב, עדין מאוד, וגם היה משאיר את השיער. יש בספר סגולות ישראל, לא בספר מראה הילדים של רבי סולימן אוחנה, הוא אומר שמי שיקח מוח של ארנבת, תשמע אתה ספר, מי שיקח מוח של ארנבת, ימרח אותו בכל מקום שיש שערות שהוא רוצה שלא יגדל שם, לא יגדל שם שערות לעולם. ככה קראתי בספר מראה הילדים. לא היה לי אף פעם מוח של ארנבת לנסות את זה, אבל אני כל הפעם אומר, מי שיעשה את הפעולה שישמעו עליו, ארגוני צער בעלי חיים יארגו אותו. אבל אם הוא זה, קח מוח של ארנבות, ינסה פטנט. אני מורח לך משחה עם שערות. תחשוב, אחד בא אליך, גודל לו שערות, כל הפנים שלו. האחד עובד אצלי, קורדי, מלא שערות, אומרים צוחקים עליי בישיבה, אומרים הוא מוריד את האף ומתגלח. אז עכשיו הוא רוצה שלא יגדל יותר, קח את המוח של הארנבת הזה, תמרח אותו, אולי מוריד, לא יודע, ככה כתוב שם. אז הוא מחפשים כל מיני פטנטים, איך שלא יצמחו השערות האלה, נכון? אלה שיש להם שערות, רוצים פטנטים שלא יצמח. אלה שאין להם שערות, כל היום חיים בכל מיני תסביכים של נחיתות שלא גודל להם שערות. אנשים שיש להם קרחות בראש. כל היום. פעם הראו לי תמונה של אחד סיני, נותן את הראש שלו לפרש, תלקק לו את הראש. למה? אמרו לו, זו סגולה שיצמחו לו שערות שם. שם את הראש שלו ככה לפרה, והיא מלקקת לו את הקרחת. אתה יכול להאמין? מה אכפת לך? יש אנשים שזה מפריע להם. רוצה שיהיה לו שערות, שיראה ככה ג'ון טרבולטה. אז אומרת הגמרא, בנות המלאכים תופלות אותן בשמן המור, שנאמר שישה חודשים בשמן המור. איפה זה כתוב? אסתר המלכה. מהי שמן המור? אמר רב הונא בר חייא, אמר רב סדקת. סדקת זה היה סוג של שמן מיוחד שהיו משתמשות בו אנשים. רבי ירמיה בר אבא אמר שמן זית שלא הביא השליש. זאת אומרת, זיתים ממש בתחילת גדילתם. אם אתה עושה, תוכן אותם, זה השמן זית הזה, זה שמן המור. בגמרא כתוב שעל שמן זית מברכים בורא מיני בשמים. יש לו ריח טוב. היום אנחנו לא מברכים על זה, אבל כפי הנראה שזה היה סוג של זיתים מסוימים, והיה להם באמת ריח טוב. תנא רבי יהודה אומר, אנפקינון, מה זה אנפקינון? שם כתוב בגמרא במנחות שיש סוג של שמן, אז הוא אומר, זה שמן זית שלא הביא השליש. אז למנחות הוא פסול, מכיוון שהוא לא ראוי כל כך לאכילה, אבל בתור בושם הוא טוב. ולמה סכין אותו? שמשיר את השיער, הוא מעדן את הבשר, הוא משיר את כל השערות, והוא הופך את הבשר לעדין כזה. אומרת הגמרא, רב ביבי, אב ילה בירתה, הייתה לו בת לרב ביבי ברבי, תפלה עבר עבר, היה לוקח אותה ומעביר עבר עבר, מוציא לה את כל השערות, ככה מטפח אותה. שקל בה 400 זוז, אמר אני רוצה עליה 400 זוז. זאת אומרת, פעם היו משלמים מוהר, משלמים להורים, כמו שהיום עושים אצל הערבים. ככה היה פעם, אתה מאמין? בן אדם יש לו בת, אתה רוצה להתחתן עם הבת שלי? שחרר איזה 200 אלף דולר, תקבל אותה.
היום זה ככה אצל הערבים. משלמים בדינארים ירדנים. גם שם, גם אני גרתי גם, גם מוסלמים גם ככה. גם יש יהודים גם כן עשו ככה. קוראים זה קרים. תשלם $2,000. $2,000 זה זול? אני במשל אמרתי. אהה. בזמננו $2,000 זה היה כסף גדול. כן, נכון, פעם כן. טוב, זה אין החינמי, זה... זה, זה היה מושג של מוער, הרבו עליי מוער ומתן ואתנה. זה היה, ככה היה דרך העולם. אז זה רב ביבאי קיבל 400 זוז. אבא הוא נוכרי בשבבותי. היה איזה נוכרי לידו, אמר לו, מה? מה זה עכשיו? קנה רכב חדש, עניינים, רב ביבאי, מאיפה הכסף? אמר לו, הבת שלי, איך? אני לקחתי אותה, טיפלתי בה, עשיתי לה לייזר, כל הזמן מוריד לה עוד קצת ועוד קצת מהשערות. אבא יעלה ברתה, תפעלה בחצי מנה ומתה, שמה עליה את כל הסידה רק אותה. אמר קטל רב ביבאי לברתי, רב ביבאי הרג לי את הילדה. והנה איזה טיפש. איי איי איי, זה התאווה של הממון שלהם. אמר רב נחמן, רב ביבאי דשתי שיחרה, רב ביבאי היה שותה שחר. בעיין בנתה תפעלה. ענן דלה שתין, אנשיחרה. לא בעיין בנתן תפעלה. אומר רב ביבאי, הוא היה שותה הרבה שחר. בגלל שהוא שותה הרבה שחר, זה גורם לאדם שיצמחו לו השערות. הוא שותה, צומח לו שערות, אחרי זה הוא יולד ילדים, הילדים קיבלו את הגנים שלו. אז צריך, צריך להוציא להם. אנחנו לא שותים שחר, הכל בסדר. אין לנו את התופעה הזאת. טוב. רב יהודה אומר, כדי לסוד כלכל. שואלת הגמרא, מהי כלכל? אמרנו במשנה, רבי יהודה אומר, כדי לעשות כלכל, ורבי נחמיה אומר, כדי לסוד עונדפי. אז הגמרא אומרת, מה זה הדברים האלה? אמר רב, צדעה ובת צדעה. צדעה, זאת אומרת, זה הצדעיים, כן? שאם יש להם, אם יש להם קצת שערות פה, מורידים אותו. בצדעה זה מתחת לזה. אומרת הגמרא, למימרא דרבי יהודה, דשיעורא דרבי יהודה נפיש, הכוונה לשיעורא דרבנן נפיש, כמו שאלנו למעלה. אומרת הגמרא, זוטא מדרבנן ונפיש מדרבי נחמיה. לא, השיעור של רבי יהודה הוא פחות מרבנן, אבל הוא קצת יותר מרבי נחמיה. שואלת הגמרא, מיתי ואמר רב נירין דברי רבי יהודה בחבות, ודברי רבי נחמיה בביצת הסיד. חבות, רש"י אומר, זה סיד, סיד שנימוח במים הרבה. אז זה, זה, זה נשמע שזה השיעור שלו, זה שיעור מועט. אבל דברי רבי נחמיה בביצת הסיד. כלומר, הוא, הוא בעצם אמר, בחומר הזה, זה, אנחנו לא מבינים בזה, כי הם לא משתמשים בחומרים האלה. אבל כנראה שהחבות הזה, זה הסיד שהם משתמשים בו לצדעיים, שהיה צריך יותר כוח. וביצת הסיד, ביצת הסיד, זה היה משהו, ביצת הסיד, ביצת הסיד, תלוי איך אנחנו לומדים את זה. אם זה מלשון ביצה או מלשון ביצים. מה? לא, אני שואל אותו מה זה, עשוי ביצים, ביצים הראשי אומר. כן, אני יודע, אבל יש אומרים שזה מביצת הסיד, מלשון שזה. גובלים אותו ככה בצורת ביצים. כן, כן, זה לפי רש"י. אבל יש ראשונים שמסבירים שזה מלשון שהוא שוהה שם, הסיד שוהה שם עם מים. כמו שכתוב, ועמק הסידים, בארות בארות חמר, היו עושים בורות כאלה שהיו משרים את הסיד שמה. אז הוא אומר, ויסל כדעתך צידה ובצידה, אידי ואידי חבות, זה אותו אזור, זה אותו מקום. אלא אמר רבי יצחק אמרי דבר רבי עמי האנדיפה. מה זה האנדיפה? אז רש"י אומר שזה בכלל לא מדובר פה על, על השרת השיער. אלא מדובר על סוג של כלי שרוצה לסתום אותו גם כן. סוג של כלי שהיו לו כמו ברזים כאלה, והוא רוצה לסתום אחד. אז זה, על זה דיבר באנדיפה. מתקיף לרב כהנא, וכי אדם עושה מעותיו אין פירוט? מה זאת אומרת? הוא אומר, הרי מה אתה סותם את זה? כשרוצים לסתום נקב, סותמים אותו עם משהו עמיד, לא עם סיד. מה זה סיד? תשים בפנים יין, אחרי זה ימיס אותו, ישפך לך כל היין. מפסיד את הכל. אין פירוט פירושו של דבר שודדים. נגיד, אדם לא נותן שישדדו אותו, לא עושה את הכסף שלו על קרן הצבי. אלא אמר רב כהנא שנטות. לא מדובר פה עכשיו
שהוא שם את זה כדי לסתום איזה חור, אלא רק לסמן את הגובה, לדעת את הכמות של היין שיש לו שם. כדתנן שנתות היו בהין, עד כאן לפר, עד כאן לעיל, עד כאן לכבס. שהיו רוצים לעשות רביעית העין, שלישית העין, חצי העין, אז היו שמים סימנים ולוקחים את הכלי וממלאים. זה לעיל, זה לפר, זה לכבס, אז זה נקרא השנתות האלה. והיא בעת הממה ינדיפה הפוטה. עכשיו הגמרא אומרת, חוזרת, אומרת לא, שאנחנו חוזרים לעניין של השרת השיער. אבל הכוונה היא בחזית של של המצח. שם מה היו רוצים לעשות? רוצים לעשות אותו אדום קצת. לא היה גודל שערות, אבל רוצה שיהיה לו צבע יפה, אז הוא שם אותו ככה. ככה היו שמות הבנות, שמות סומק היום, נכון? אבל פעם לא היה להם סומק, היו שמות בצק על הלחיים שלהם. הבצק מוצץ קצת את הדם, ונהיה להם צבע כזה, אדמדם. אמר לי אמיר קריספל, זה אני לא זוכר, אבל הוא אמר לי שהוא היה איזושהי תקופה שהוא היה לומד אצל הרב משש, זכר צדיק לברכה. אז הוא אומר, היה יוצא הרב משש לאיזה אירוע. הרב משש היה מלאך אלוקים. היה לבן כולו, לבן, לבן, לבן. גם השיער שלו לבן, גם הפנים שלו לבנות. אז הוא אומר, לפני שהוא היה יוצא, היה לו איזה חבית יין קטנה כזאת במשרד, יין מתוק, הולך לוקח איזה שליש כוס, שותה אותו. הרב, מה זה היין הזה? אומר, אני לבן כולי. אנשים יגידו, עייפנו אותו, הטרחנו אותו, שותה יין שהלך, היין מאדים הוא קצת, שלא יראו אותי כל כך עייף, זקן, חיוור. איזה מחשבות. איזה רגישות של בן אדם לחבר, להדים את הלחיי. טוב. וזה עשה כעולה, כאילו חיבר הלך? כן, כשאתה שותה יין, תלוי באיזה, אבל אדם שותה יין הוא מאדים קצת. למה? למה מאדים? כלי אדם מתרחבים. כשאדם שותה יין, כלי אדם שלא מתרחבים, ואז כל אדם עולה לו לפנים, כמו אדם שמשתזף, אבל בשיזוף זה נעשה חיצונית, בשתייה זה נעשה פנימית, הוא גורם להרחבה של כלי אדם. לכן אומרים שיין הוא טוב למי שסובל ממחלות לב, טוב לשתות יין. קודם כל הוא מעביר שומנים והוא גם מרחיב את כלי אדם. אז ממילא כשאדם שותה יין, כלי אדם שלו יותר רחבים, זרימה יותר מסודרת. הכל שחר זה עושה אותו פעולה, לא רק יין. כל שחר? כן. אוקיי. אבל יין זה משקה משובח, לא? טוב, אומרת הגמרא. וחייה דאהו בר גליל דקלה לבבל. אמרו לקום דרוש לנו במעשה מרכבה. תגיד לנו איזה דרשה במעשה מרכבה. זאת אומרת בחוכמת ההנהגות האלוקיות. אמר לי, דרוש לכו כדדרש רב נחמיה לחברי. אני אגיד לכם מה שרב נחמיה אמר לחברים, שרוצה לגלות להם איזה סוד. אומרת הגמרא, ונפקה ערעיתה מן כותל ומחתה. צא פתאום איזה צירה, עקצה אותו, הרגה אותו. מחתה באנדיפה, הוא מת. עקצה אותו במצח שלו ומסכן מת. ואמרו לה, מין דילה דלה. מה זאת אומרת מין דילה דלה? גרם לעצמו, מה אתה בא לספר לנו פה סודות, כתוב שמעשה מרכבה, אסור לדרוש אותם ברבים, זה רק דברים שאומרים אותם בצניעי צניעות לבודדים, אז איך אתה בא לדרוש על זה? לכן גרם לעצמו מיטה. טוב, נמשיך הלאה. אומרת המשנה, אדמה כחותם המרצופים, אם הוא לוקח אדמה, השיעור שלה, כדי שיהיה חותם המרצופים, כשהיו לוקחים עסקים, היו רוצים לעשות אליהם חותם, לראות שאף אחד לא נגע בהם, אז היו שמים, איך פעם היו סוגרים? היה להם כמו חותמת כזאת, זאת אומרת, לוקחים אדמה, מרטיבים אותה, שמים אותה על השק ושמים חותמת. אחרי זה מי שפתח את השק, זה נשבר, ישר עולים עליו. אז זה השיעור. דברי רבי עקיבא וחכמים אומרים, כחותם האיגרות, לא צריך שק, אפילו חותם של איגרת. זבל וכל עדה כדי לזבל כלח של קרוב. דברי רבי עקיבא, חכמים אומרים, כדי לזבל קרישה. מה זה קרישה? לוף, מה שקוראים היום, לוף, פורוס. יודע מה זה? זה הבצל הירוק העבה הזה. פורוס קוראים לזה, ספרדי. כאילו יש אוכלים חורים שם. לא. מה שאנחנו אוכלים, קרטי, שאוכלים בליל ראש השנה, קרטי, זה קרישה.
חול הגס כדי ליתן על מלוא כף סיד. זאת אומרת, אם הוא רוצה לערבב, אתה אמרת מקודם שמערבבים חול במלט שעושים בתית, אז זה הכמות של החול. קנה כדי לעשות קולמוס, ואם היה עבה או מרוסס, כדי לבשל בו ביצה קלה, שאתה יכול לבשל בו ביצה, ביצה קלה שבביצים, תרופה ונתונה באיפה. אז מה יותר קל לבשל? ביצה תרופה או ביצת עין? אה? מה זה ביצה תרופה? מעורבבת, מקושקשת. מה יותר קל? מקושקשת. יותר מכל מקושקשת. למה? זה נותן איזון אחידות. אחרת החלבון נהיה מהר, והחלמון לוקח לו יותר זמן. אבל כשאתה מערבב אותם, הכל נהיה בבת אחת. אומרת הגמרא, מלוא כף סיד, תנא, כדי ליתן על פי הכף של סיידים. מן תנא, דחול מעלה ללסיד שזה טוב. לא אמר, חסדה רבי יהודה, תנא, לא יעשו דם אדם את ביתו בסיד, אלא אם כן עירב בו תבן או חול. רבי יהודה אומר, תבן מותר, חול אסור. למה? מפני שהוא תרקסיד. מה זה תרקסיד? זה יהיה מדי חזק, לא תצליח לעבוד איתו. רבה אמר, אפילו תמר רבנן, קלקולו, זהו תיקונו. נכון, נכון שחכמים סוברים שכן נותנים, אפילו שהוא נהיה קשה, בסדר, זה מה שהם רוצים, רוצים שלא קיר קשה. אז ממילא, זה גם לפי רבנן נחשב תיקון. קנה כדי לעשות קולמוס, תנא, קולמוס המגיע לקשרי אצבעותיו. איזה גודל של קולמוס? איזה קטנצ'י כזה? איזה כזה גדול? זאת אומרת שהגיע לקשרי אצבעותיו, שיהיה לו נוח לתפוס את זה. ואז גמרא דנה, איזה קשרי אצבעותיו? בא רש"י, קשר העליון, הקשר הזה, או הקשר הזה, או הקשר תחתון? איזה גודל קולמוס אני צריך? אומרת הגמרא, תיקו. ואם היה אמרנו, אם זה היה קנה עבה מדי, שאי אפשר לעשות ממנו קולמוס, או מרוסס, תנא, תרופה בשמן. היא צריכה להיות מעובבת עם שמן, הוא נתונה באילפס. למה עם שמן? השמן הוא תופס את החום מאוד, נכון? למה מתגנים בשמן? חום גבוה, הוא עולה. הוא לא כמו מים. מים מתאדים ב-100 מעלות. שמן לא מתאדה. 300, 400. מתאדה, אבל יותר. 300 מעלות? מתאדה בסוף, ב-300. אני יודע שהוא מתאדה בסוף, אבל ב-300 מעלות? מי אמר לך? מה, וכמה? פחות נראה לי. פחות? כן. איך שמן, כשאתה מדליק שמן, איך הוא נשרף? הוא מתעדה. אומרת הגמרא, אמר למור ברדר אבינה לברי, מי שמיע לך ביצה קלה, מה היא? אמרו לך איזה ביצה? אמר לה, כן, ביצה דצלצלה. ביצה דצלצלה זה איזשהו עוף קטן, שהביצה שלו היא גם כן קטנה כמו. מה היא טעמה? משום דזוטרה. אומר למה? בגלל שזה קטן, אמא דציפרתה, אולי ביצה של ציפור, אישתיק, שתק. אמר למידי שמיע לך באמה, לא טוב, אתה יש לך כן משהו בזה? אמר לאחי אמר רב ששת, ביצה תרנגולת, זה השיעור. ומה היא קראו לה ביצה קלה? שערו חכמים, אין לך ביצה קלה לבשל יותר מביצה תרנגולת. ביצה של תרנגולת מתבשלת הכי קל. אומרת הגמרא, מה יש לה כל שיעורי שבת באכילה כגרוגרת, ואחר כביצה? אמר לאחי אמר רב נחמן, כגרוגרת. מביצה קלה, גם פה מדובר על גרוגרת, אבל גרוגרת במשקל, בנפח, אבל של מה של ביצה קלה? זה השיעור. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. עזקו וימצאו. עכשיו התעכבנו מעט.